מה קרה? נו, ניתן וידאו, אבל... לא. אז ככה, זה המצב, סקיבה. אני אעשה לכם עוד מצבים. נו, זה אעשה לכם עוד תעשי מצבים. מצב פתיחה. נו, אני אעשה לכם... וואו. שנייה, אעשה לכם עוד מצבים, דקה, הפלאפון, תקשיב. זה מצב, איזה מצב זה? קריאה. וואלה, יופי זלמן. יופי, זה מצב עמידה. אני גם רוצה במצב קריאה. יואו, בת זונה. צלמי אותי, וואו, אבל אני לא יכולה לצלם. זה מצב זלמן. בעצם תרדי אותי למצב קריאה. תרדי ליד. יאללה, תצלמי אותנו. נו, מה אני עושה? אבל שים את לא, אבל זה וידאו, זה לא שווה. אל תעשי וידאו. למשל מדהים, סגרתי כפתור ראשון ואחרון. מה יש לך לא חשוב? אוי, במי זאת יכולה להיות? מעניין. די, כואב לי הברך, צלמי אותנו. די, צלמי אותנו. אני רבה. צלמי. אוקיי.